סימן צוג, מה אתה עושה? יאללה, שלוש, ארבע, ו... אני לוחם איסוף, אז אני שם את הפליס שקר לי מדליק את החימום בערך כל הזמן ואני מפקד, מנסים לחיים שבא לי כדי להיות הכי טוב שאפשר ואת חושבת שאני לוחם קרבי מסריח אבל אני בעצם תצפיתן נוזר לי על הריב, חושב שאני מצליח להכווין את הרגלים כמו שצריך להכווין עכשיו מודש, זה מה שבחור לי מודש מודש זה מה שבחור לי מודש אמרו לי סיירים, חשבתי זה בסיס מבטיח כולם חוצרו בי והבנות שפלות נורא רציתי תחנים אבל לקחו אותי למודש מודש זה מה שבחור לי מודש מודש זה מה שבחור לי מודש יפה עושה פה פחיון מודש של כסף אפילו איך אתה מנגב לי עם עיתון אני לוחם איסוף, נשפר לי כבר הזיים מדליק את החימום עוזר אני לבר המחור זה כבר